אנחנו מסיימים את הפרק השני של ספר נתיבות עולם נתיב התורה, שדן בהתחלה על התנאים שבהם אפשר לזכות לתורה. לפעמים אדם לומד, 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 וזה לא הולך. אז יש איזה בעיה, לא עקרונית, כי כל עם ישראל שייך לתורה, כמו שכתוב, כתר תורה אומר הרמב״ם הלכות תלמוד תורה, פרק ו' הלכה א', הוא מונח לפני הכל, שנאמר תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, אלא הוא, באופן אישי, יש איזה עיכוב בלימוד תורה שצריך לאתר. כמבואר בספר אורות התורה, פרק ז', שנקרא ביטול תורה, צער ביטול תורה, והוא אומר שם שיש ארבע סיבות שיכולות למנוע בהצלחת לימוד התורה, וצריך לדעת בדיוק מה הסיבה, שלא יילחם נגד סיבה שלא קיימת ויפקיר סיבה קיימת. כמובן פה אין בירור אישי על כל אחד, אלא לפי סדר חשיבות, הדבר הראשון זה הענווה. מהמהר"ל מתברר שענווה היא נצרכת, הכרחית, לא רק בגלל שהיא מידה טובה, אלא בגלל שהיא שייכת למהות התורה. התורה היא דבר ענב. ואם אתה לא ענב, אתה לא יכול לזכות לתורה, שהיא דבר ענב. מה פירוש התורה היא דבר ענב? קשה מאוד להגדיר, אני מבין מה זה אדם ענב, אבל מה זה תורה ענבה? אבל אם אני אצליח, אני אבין. התורה היא ענבה, אתה צריך להיות ענב. אז חז"ל אומרים בנדרים, נון ה' על הפסוק. וממדבר מתנה, וממתנה נחליאל, ומנחליאל במות. אלה הם תחנות במדבר, כידוע. אבל תחנות אמיתיות. אבל יש בהם רמז. כיוון שעושה אדם את עצמו כמדבר, שהוא מופקר לכל, ניתנה לו התורה במתנה, שנאמר הוא ממדבר מתנה. הלאה. וכיוון שניתנה לו נחלו אל, שנאמר הוא ממתנה נחלי אל. וכיוון שנחלו אל, עולה לגדולה שנאמר, ומנחלי אל במות. כן, יש ארבע תחנות. מדבר, מתנה, נחלי אל, במות. שהם הפקר, תורה, דבקות בשם, גדלות. הנושא שלנו כאן זה לא גדלות, אבל בשביל זה נושא חשוב מאוד, כי כל הזמן אנחנו אומרים אדם ענב הוא אפס, הוא שום דבר, הוא מחוק, אבל זה האידאל שלנו, להיות מחוקים. ודאי לא. אלא
הסוג הזה של מחיקה מביאה גדלות, גדלות עליונה. וזאת למה? כי הוא דבק בשם. וכיוון שהוא דבק בשם, הוא ענק שבענקי ענקים. וגם הנושא שהתורה מביאה לדבקות בשם, זה לא הנושא שלנו. זה יותר שייך לספר תפארת ישראל, וגם לפרק א' של ספרינו של הקדמה. מתוך דבקות בתורה, יש דבקות בשם. מתוך כל דבקות, בכל דבר טוב, יש דבקות בשם. אבל הדבר הכי עליון, שזורם בעולמים מהשם, זה התורה. לכן זה שיא הדבקות. וגם זה מוצא מאוד חשוב, כי יש, יכול להיות לימוד יבש, אינטלקטואלי, הוא לא מביא דבקות בשם. אנחנו אוהבים ללמוד. יש אחר כך, פרק י' ד', הלימודי חול, חוכמות החול, נו, יפה מאוד. לא שזה יותר יפה מתורה, אבל זה דברים טובים. אני לומד, אני מתעמק, אבל לא ככה זה לימוד תורה. לימוד תורה זה מתחיל מדבר, הפקר. זה המושג שמתווך בין התורה ובין הענווה. כי אמרנו, קשה להגדיר, מה זאת אומרת התורה היא ענווה? אלא יש מושג ביניים, הפקר. התורה הפקר, וההפקר הוא ענב. מה פירוש ההפקר הוא ענב? יש שתי הגדרות של ענבה, או של גאווה, בראשונים. עיין, אנציקלופדיה תלמודית, ערך גאווה. יש גאווה בין אדם לשם, יש גאווה בין אדם לחברו, או ענווה. מה זה גאווה בין אדם לשם? ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך. אדם הוא חושב שמה שיש לו זה שלו, שהוא חשוב, שהוא מוצלח, והוא שוכח שכל מה שהשם, כל מה שיש לו, השם נתן לו, וגם נותן לו כל רגע ורגע. כל רגע מזרים לו חיים. אז צריך להיות ענב כלפי השם, ודאי לא בעל גאווה כלפי השם. כמובן, גם זה כידוע, גם ידוע, זה לא מודרני. כי אדם המודרני, הוא חושב שהוא אלוהים, והוא רוצה אלוהים בצלם האדם. אנחנו אומרים אדם בצלם אלוהים, ולכן אתה צריך לעמול, להידמות לשם. המודרני אומר, אלוהים בצלם האדם. האדם הוא מרכז ההוויה, ואם אתה רוצה אלוהים קשר איתי, אנא להתאים את עצמך אליי. בוא נבדוק מה אתה אומר. אתה אומר שצריך בתורה שלך להתפלל לארוך. אני לא מתחבר. אתה רוצה קשר איתי, כן או לא? אז תעזוב. מה עוד אתה אומר? צריך צניעות עם בנות. נו, באמת, עזוב, עזוב. מה זה דבר נעים יש בעולם? ואתה סתם רישות לוקח.
תוציא. מה עוד יש פה? עקדת יצחק. תראה, פה עברת כל הגבולות. כל הגבולות. להגיד לאבא להרוג את הבן שלו? נו באמת. אברהם אבינו טעה. ככה יש לנו. הוא טעה. הוא היה צריך לומר לקדוש ברוך הוא, יאללה נו. ובמקום זה יקריב את יצחק. הוא טעה. כמובן, זה סותר פסוק, כי בפסוק כתוב, אתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה ולא חסכת את בנך, את יחידך אשר. אבל לא, זה המלאך שעצר את ידו. אז אומרים לו, המלאך זה השכל האנושי, המוסר האנושי. יפה מאוד. אבל כתוב, אתה ידעתי כי ירא אלוהים. אז הם קובעים, ושלא לדבר, על דבר אחד, זה אי אפשר לסלוח לך. מה זה השואה? נו באמת. אתה עושה צחוק מאנשים? אז ככה אנשים מדברים. אולי לא בצורה כל כך הומוריסטית, אבל ככה אנשים מדברים. אחד כתב ספר שלם, להסביר איזה פרופסור, שהאל כפוף למוסר. הוא חייב להיות מוסרי. לכן אברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא מוסר. השופט כל הארץ לא יעשה משפט? נו, אתה רואה? שהאל כפוף לחוקי המוסר. שטויות. אברהם אבינו אומר לו זאת על פי מה שהוא למד מריבונו של עולם. ריבונו של עולם אמר לו שצריך לעשות צדקה ומשפט. לכן הוא שואל, זה צדקה ומשפט זה? השם אומר לו, כן, זה צדקה ומשפט. טוב, טוב. לא, לא, לא ידעתי, עכשיו אתה יודע. יש דרך כזאת. שופט כל הארץ לא יעשה משפט? זה משפט. אז ככה יש טוענים. למה הזכרנו כל זה? לא זוכר. גאווה. גאווה כלפי השם. אמר מריל דיסקין, על חטא שחטאנו בתימהון לבב. איפה כתוב שאסור לתמוה? כתוב בתורה, אל תתמה. אלא זה אדם שתמה על הקדוש ברוך הוא. אני תמה על הקדוש ברוך הוא. איך הוא עושה דברים כאלה? זה חטא חמור. שב בשקט. כמו שכתוב בספר קהלת. ריבונו שלנו למעלה, אתה למטה, ולכן יהיו דבריך מעטים. תיקח לך ריצ'רץ' שתסגור את הפה. אל תדבר יותר מדי. אז הוא מלא גאווה כלפי האל. טוב? אז התורה, אין לה גאווה. יש לה ענווה. התורה לא אומרת, אני תורה, וזהו. כל התורה היא עומדת על דבר השם. ויש ענווה, אמרנו, ענווה כלפי השם, ענווה בין אדם לחברו. אתה יכול לעזור לי? איך אתה מעיז להפריע לי? ואני נסיך, ואני... לא לעזור לאנשים, להיטיב לאנשים. וזהו. ולא להתנשא על אנשים, לא מדבר איתם, לא. מי אתה שאתה מעיז לפנות אל הרב בלי הזמנת תור אצל העסקנים שלו, הנה יש תור פנוי עוד שנתיים יומיים, תמורת 900 שקל, לא, זה להיות ענב לבי אנשים. הרב של ירושלים, לפני 150 שנה, שכחתי את השם, היה אדם מאוד ענם. היה לבוש כמו כל אדם. אי אפשר היה לראות שהוא רב. כמובן, אלו זקן, אלו כולם היה זקן. אז, אישה אחת, מה? הרב יוסף זונדל מסלם.
אישה ראתה, לקחה מים, דלי כבד מן הבאר, ראתה בן אדם זקן, מסכן, בוא תסחוב ליד הבית, בבקשה. סחב עד הבית, שילמה לו כמה גרושים, תודה. פתאום אחר כך הגילת שזה הרב של ירושלים. סליחה, סליחה, לא, לא, לא. אני שמח לעזור. למה הוא לקח כסף? אחרת היום יד מתגלה משהו פה חשוב. הוא עוזר. אז זה ענווה כלפי הבריאות. ענווה כלפי השם, ענווה כלפי הבריאות. התורה יש לה ענווה כלפי השם, זה לא הנושא שלנו כי זה מובן מאליו, ויש לה ענווה כלפי הבריאות. מה פירוש? כל אחד יכול לבוא ולקחת. היא הפקר. היא לא שייכת למישהו. היא לא שייכת ללא יודע מי. לרבנים, לכמרים, לספרים, היא שייכת לכל אומה. אפילו לכל העולם במידה מסוימת. מורשה קהילת יעקב. הפקר לכל, בשווה. התורה היא אל הכל בשווה, ואין לאחד חלק יותר מאחר. כמובן, אחד לומד יותר, אחד לומד פחות, אבל זה חשבון שלו. התורה היא בשביל כולם. הנה אצלנו, לא יודע, אצל הנוצרים, יש כמרים, יש זה, יש זה. לא. כל יהודי יכול להיות תלמיד חכם גדול. יכול להיות נגר ותלמיד חכם גדול. והיו הרבה בנים. אנשים עבדו, והיו תלמידי חכמים גדולים, התורה שייכת לכולם. כתבתי פעם ספר קטן, הנביא מסן ניקנטרו. סיפור מופלא. על כפר נידח בראשי הערים, סיפור אמיתי. ומנותק לגמרי מן הציביליזציה, מן התרבות, כולם בורים. הייתה מלחמת העולם הראשונה, אחד נפצע בקרב, נפצע ברגליים, לא יכול ללכת יותר, שוכב בבית החולים, בחסדי שמיים. זה ששכב לידו, ידע לקרוא. שכבו הרבה, לימד אותו לקרוא. אז הוא קרא כל הספרים שבספרייה של בית החולים. חזר הביתה, משכיל מכל הכפר. על כיסא גלגלים, אבל מסכים, קראו לו דוקטור. ויום אחד הגיע לכפר איזה דרשן נודד נוצרי, ביקש אוכל באכסניה, בבקשה, אבל אין לי כסף. אבל יש לי ספר, מיותר, רוצה ספר. בסדר, בסדר. לקח את הספר, כמו אתה לא יודע לקרוא כלום. הלך לאותו יהודי, דון דונאטו. תן לו מתנה את הספר. זה היה תנ"ך. הוא קרא את התנ"ך, כל עולם הוא התהפך. זה לא מה שהכומר אומר. זה דברים אחרים. הוא מסתיר דברים. הוא מרמה. הוא מדלג, הוא מוסיף. כל היום וכל הלילה קרא בספר, בנשימה עצורה, עד שגמר. כמובן, זה נודע לכומר, בא אליו, כן, מה שלומך, כן. ודאי כבודו לא בא לשאול אותי מה שלומי, נכון. את הספר הזה, תחזיר לי, תן לי. זה מעשה שטן. זה מעשה שטן מהאל. אסור לך לקרוא בספר הזה. רק לי מותר לקרוא ולהסביר מה כתוב בספר הזה. תחזיר את הספר. תחזיר, תן. לא, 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 לא נכנע. לא רק שלא נכנע, עוד חבר, עוד חבר, עוד חבר, עוד חבר. קבוצה.
ולמדו תנ"ך. ואמרו, מרמים אותנו. התחילו לשמור מה שכתוב בתנ"ך. שבת, כשרות, כמובן לא ידעו. קורבן פסח, לא ידעו. עשו מה שכתוב. משוגעים. כי הכומר אמר, רק אני מוסמך, לא אתה. יום אחד, רכב נתקע מול הבית שלהם. איזה תקלה, ואתה יודע, בגלגל. נפק בדלת בלילה, החביאו את הספר. אמר, מה אתם עושים? כלום. מה כלום? אתם לומדים משהו. כן? מה? זה. כן, יפה מאוד. אנחנו היחידים בעולם שלומדים את הספר הזה. אמר להם, שטויות. יש עם שלם שלומד את הספר הזה. יהודים. הוא ברומא, הוא היה בא מרומא. יש יותר יהודים מאשר מים בנהר הטיבר. אתה מרמה. לא, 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 לא. וישאר גם רב ראשי. טוב, אז הוא תקן את האוטו. הוא שלח מכתב לרב הראשי, אנחנו, רב ראשי חשב שזה בדיחה, לא התייחס. הוא רימה אותנו. טוב, לא התייחסו, שלחו מכתב שני. הבין הרב הראשי שהם לא מרמים. שלח להם בדואר חומשים, כמובן עם תרגום לאיטלקית, וסידורים וכו' וכו'. איי, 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 איזה שמחה. ואז פרצה מלחמת העולם השנייה. ויום אחד הם ראו עובר ג'יפ עם מגן דוד. מה זה? זה המשיח. זה לא היה המשיח, זה היה חייל אמריקאי, יהודי. הייתה יחידה מארץ ישראל, בצבא האמריקאי, הבריגדה היהודית. הוא היה מהבריגדה, היה מארץ ישראל, מהבריגדה. עוד פעם עובר, עוד פעם עובר, עוד פעם עובר. משיח. אלו דגל ישראל או משהו כזה. יום אחד הוא עצר, שאלו אותו, מי אתה, מה אתה? אמריקאי אחד, אני לא אמריקאי. אני מארץ ישראל. אתה מארץ ישראל? יש אנשים שם, כן. ועוד מעט נקים מדינה. התעלפו כולם. למחרת הקמת המדינה עלו לארץ. התגיירו, לא כולם, חלק התגיירו. עלו לארץ. התיישבו במושב אלמה בגליל. וזהו, זה לפני הרבה שנים, עכשיו מושב אלמה. חלק יצאו משם, אחרים הגיעו. מסכן אדונת או הזה. הוא לא יכול לעשות ברית מילה ולהתגייר. כי היה לו אמופיליה, דממת. אז אי אפשר לעשות ברית מילה. עכשיו אפשר לייזר כל מיני... כשלמדתי בישיבה, היה שם תלמיד חכם איטלקי. אמר, אני מכיר אותו. זהו. עבדו את האדמה, דונטו עבד, לא, הוא אמין לו, לבן שלו עבד את האדמה, פתאום דינג, משהו כל מתחתי, מטבע של הרומאים, שכתוב עליו, יהודה השבויה, יהודה קפטה, לקח את המטבע וכז זרק על הרצפה. אמר לו, לא. הרומאים כבשו את הארץ, עכשיו אנחנו כובשים אותה בחזרה. ברוך השם. גם אני מספר כל זה. בישיבה של נוצרים אין ספרים. הכל סגור עם... עם מפתח. ורק ראש הישיבה, רמים, נותנים שיעורים.
ואסור לך לקרוא ספרים אחרים, מה אתה מבין, אידיוט? ואסור לך ודאי לשאול שאלות. ולומר, ראיתי ו... ראית ו... החוצה. כי אחרת כל אחד יתחיל לשאול שאלות. ולומר שאני לא מבין. מה זה פה? אבל התורה זה לא כך. זה אותו חומש שלמד ישעיהו הנביא, שלמד הרמב״ם, ושלומד הילד בכיתה א', אותו חומש. הוא לא מצונזר. התורה הפקר לכל. כשהרב קוק היה באנגליה, כי הוא לא יכול לחזור לארץ, בגלל שהוא עם נתינות רוסית. בארץ ישראל זה היה שייך לטורקים. והטורקים והרוסים היו במלחמה. אז הוא אויב טורקיה. אז הוא לא יכול לחזור לארץ. אז זה הלך באנגליה. אנגליה זה בסדר, כי האנגלים והרוסים חברים למלחמה. כל כך חברים שהרוסים ביקשו מאנגלים למסור להם כל הנתינים מרוסיה שגרים באנגליה שיבואו לצבא. וזה קטסטרופה. אבל מה אפשר לעשות? אבל רבנים, האנגלים, כיבדו. אתה לא חייב ללכת. אבל צריך אישור שהוא רב. אנשים באו אצל הרב קוק, נתן אישור, נתן אישור, נתן אישור. יום אחד באים שניים מסקוטלנד יארד, כבודו משתף פעולה עם בוגדים. כבודו נתן אישור ליהודי שהוא רב. לא רק שהוא לא רב, הוא גם לא שומר מצוות. אמר רב קוק, אני מצטער מאוד. לא ידעתי. אבל לדעת שאין לו תפקיד של רב, זה לא משנה. אצלנו אין תפקיד של רב. כל מי שלומד תורה הוא תלמיד חכם. הוא לא צריך מינוי רשמי שהוא רב. הגאון מווילנה היה רב של וילנה? לא. אלא ישב בווילנה. לא צריך מינוי. יצא, אמר המזכיר שלו, עכשיו הרב ייזהר. לא לתת אישורים. לא, אני אתן עוד יותר. אני רואה שזה מועיל. אז התורה היא הפקר. כל אחד יכול לקחת. כמובן, לא לסלף, אבל זה לא קשור לנושא שלנו. היא הפקר. אז גם אתה, שלומד תורה, ומלמד תורה, אתה חייב להיות הפקר. לכל. זה לא שלך פרטי. גם האישיות שלך היא לא שלך פרטי. האישיות שלך היא של כולם. וזה בלתי אפשרי. אפשרי. על כל פנים, בצהל זה ככה. הפרטיות נמסה. אדם נעשה יותר נמזג, נמסך בתוך הכלל. גם אסור ללמד תורה בכסף. כמו שחזל אומרים, מה אני בחינם? אף אתם בחינם. באו למתן תורה, כניסה 20 שקל. משפחה, הנחה 15 שקל. אתה? אין לך כסף? אל תיכנס. אבל זה לא היה ככה. אז גם רב, אסור לו ללמד בכסף. אסור. זה לא שלך. גנב. אז אמר רב, אני רב תקיף מאוד בזה. בלכות תלמוד תורה פרק ג' ובפירושו על הרמב״ם על פרקי אבות, קרדום לחפור. מאוד מאוד תקיף. בפועל, מי שמלמד תורה, הוא מקבל כסף. למה? שכר בטלה. גם הרמב״ם מביא בלכות דייני שכר בטלה. בגמרא אחד היה דיין. טוב, הוא לא היה דיין, הוא היה דולה מים, זה מקצוע שלו. אמרו לו, אתה מוכן לבוא לדון אותנו? טוב, זה ייקח שעה, תדלו מים במקום משעה, או תשלמו לי מה שהייתי מרוויח במשך שעה. זה שכר בטלה.
שר בטלה לפי זה, הוא לפי המקצוע של האדם. אם הוא דולה מים, או שהוא איש הייטק, הוא משתנה, שר בטלה. אבל עכשיו יש אדם, הוא מלמד תורה בישיבה, אין לו מקצוע אחר. זה שכר בטלה דמוכה. כי אם הוא לא היה יכול ללמד תורה, היה לומד מקצוע, מתפרנס ממשהו. זה שכר בטלה. זה לא אידיאל, אבל מה נעשה? אבל בלי שהיו מדינות, שרבנים לא קיבלו אגורה אחת. איך התפרנסו? עבדו. היו חייתים, זה מאוד טוב. הוא מחיית, באותו זמן נותן שיעור, זה גם כזה, הוא לא נרדם. הוא מחיית. זה המשיך הרבה גם אצל הספרדים. עכשיו זה בלתי אפשרי. פעמים אומרים לי, בוא לתת שיעור. בסדר, בשמחה. כמה זה יעלה? אפס, זה לא שלי. אנחנו רוצים לשלם. אני לא צריך. אנחנו רוצים. כמה? כמה שאתם משלמים לאחרים? טוב, אני מגיע, הולך. 600 שקל. הם מטורפים. זה יותר ממה שאדם מרוויח ביום אחד. אדם שלא מרוויח הרבה. אני נותן לצדקה. או לצדקה, או להדפיס ספרי הרב ציודה. שזה הולך על הפסדים עצומים. כי קונים את זה פחות מעיתון מעריב. לא יודע למה, אבל ככה זה. שיחות הרב ציודה על התורה, ההפסד היה חצי מיליון שקל. חצי מיליון. זה עלה. זה לא מהכיס שלי, זה מספרים אחרים. ספרים שאני כותב נמכרים. של הרב ציודה לא. זה יותר... כמו שאוכל ג'אנק פוד נמכר. אז מזה, גם קיבלתי מכתב, אתה זכאי לקבל פיצויים מגרמניה בתור ניצול שואה. ניצול שואה. הייתי תינוק בן שנתיים, אז זה ניצול שואה. לא, הגרמנים החליטו שהם חמודים, מעכשיו ייתנו גם לתינוקות. אני לא רוצה. תלפן אליי יהודי ירא שמיים מהמשרד פה בארץ שלהם. קח את הכסף. זה לא שלהם, זה שלך. אמרתי, זה נכון. הנאצים גנבו הרבה הרבה רכוש מהמשפחה שלי. בסדר. אמרתי, זה יהיה להדפיס שיחות הרב ציודה. אם היטלר היה יודע שמהכסף שלו היו מדפיסים שיחות הרב ציודה, היה מתאבד. ובאמת, זה מה שהוא עשה, הוא התאבד. הוא לא יודע שהוא התאבד בגלל זה, היו לו ודאי נימוקים אחרים. איי, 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 איי. אז התורה היא הפקר, וגם אתה צריך להיות הפקר. אישיות כזאת. אישיות שנמסרת לכולם. ועל ידי זה אתה זוכה לתורה, שיפקר. ועל ידי התורה, דבקות בשם, ודבקות בשם, מתאפס, מתאפס, מתאפס. אחר כך יש גם שלילה. ואם יגביה את עצמו, הוא בעל גאווה, הקדוש ברוך הוא משפילו, שנאמר מבעמות, הגיא. ולא עוד אלא ששוקפים אותו בקרקע, מצמידים אותו, מפילים אותו, שנאמר ונשקפה על פני הישימון, אם חוזר בו עושה תשובה, הקדוש ברוך הוא מגביהו, שנאמר כל גא, ינסה. לכן צריך להיות ענב, ענב מוחלט, פעמים שואלים אותי שאלות, מעצבנות, לא פה בישיבה, אנשים שולחים אס-אמס.
מה אני יכול לעשות כדי להיות גדול הדור? מעצבן. להיות גדול הדור. לפעמים אני עונה, תהיה קטן הדור. אז אולי על ידי זה תזכה. היה פעם תלמיד, למד בישיבה לצעירים. לא דיבר אף פעם. ישב, הקשיב. חשבו טוב, נו. אחד קטן רזה מטומטם, שיהיה. אחר כך, בטעות הלך ללמוד בישיבת מרכז הרב. גם שתק כל הזמן. וזה הרב דוד כהן. נכון. הוא לא נראה כזה מלך. יום אחד ביקר בארץ הרב אהרון סולוביץ' קצת. אמרתי, הרב יבוא לתת שיעור בישיבה. אמר, אין לי זמן, אין לי זמן, אין לי זמן. טוב. אבל אפשר לבוא לבקר אצל הרב, כן? אמרתי לרב, אם תלכו לבקר. בא לבקר הרב דוד כהן. דיברו, כשהוא יצא. אמר הרב רון סולוביץ', הוא נראה כמו בן אדם שעשה תשובה אתמול. הולך עם חולצה משובצת, עם כיפה סרוגה, בלי מעיל, בלי זה. הוא יותר גדול מכל ראשי הישיבות באמריקה. עוד רם אחד הלך. דיברו, אמר, איזה ישיבה אתה? עטרת כהנים. אם כך אני בא. אבל הוא היה משותק, קיבל אירוע מוחי, בקושי הלך. איך הוא יעלה במדרגות? מה? ניקח את הרב על כיסא. לא, לא, הוא לא רוצה כבוד. אבל אי אפשר לעלות במדרגות. לא היה כזה מעקה. אז אמרתי, כל התלמידים שיודעים לרתך ויזה ולעשות מעקה. כולם התגייסו, עשו את המעקה. הגיע, אמרתי, עשינו מעקה לכבוד הרב. הוא אמר, זה לא מעקה. מעקה זה כדי לא ליפול, זה פרפט. לא צריך לקרוא לזה מעקה. יש מילה אחרת באנגלית ששכחתי כרגע לידית שאני מתרזם. בסדר, זה לא. אז אדם הוא ענב, הוא צנוע, וכל הוא הפקר לכל. כל מי שרוצה, הוא נותן לו את התורה. נותן את עצמו. כי זה לא שלו. פה לא מדובר על תיקון מידות. תיקון מידות, אל תדאגו. יש ספר שלם, נתיב עבודה. נתיב גמילות חסדים, נתיב האמת, נתיב השלום. פה מדובר בלימוד תורה. כדי להבין תורה, הוא צריך להיות דומה לתורה. וכמובן, האדם הכי ענב בהוויה, משה רבינו. אין כאיש משה, אדם ענב, בכל הארץ. יש אומרים בכל הארץ. אבל מלאכים הם עוד יותר ענבים ממשה רבינו. טוב, טוב. כי כתוב, וקרא זה אל זה אמר. ונותנים רשות זה לזה. השם אומר למלאך זה, לא, יגן, מלאך זה, לא, וזה מלאך זה. טוב, בסדר. אבל עד כפני כדור הארץ, חכמים בדקו. זה מובא בספר מוסר אביך. מי האדם הכי מופקר אפס פה בעולם. מוקי שכין. הוא מרגיש זיף נורא. יש שלושה מוסקי שכין. שכין יבש, שכין לח, שכין פוליפוס. ומשה רבינו היה יותר שפל משלושתם. ולכן התורה ניתנה על ידי משה רבינו. והוא נתן לכולם. אין כאיש משה ענב. ענב כלפי כל אחד. אפילו כלפי בעלי חיים, נו, זוכרים. הגדי נעלם, חיפש אותו, הוא רצה לשתות. לא אמר לו, נותניק אחד, אתה לא יכול להישאר עם הצון.
אמר לו, סליחה רב גדי, לקח אותו לכתיב. אמר משה רבינו, אמר השם, אתה יכול להיות מנהיג של עם ישראל. אם כן, הוא הפקר, האדם הזה. התורה היא הפקר, היא שייכת לכולם. כולם מבינים. אחד ככה, אחד ככה. כולם מבינים. כולם יכולים ללמוד. כולם צריכים ללמוד. כולם הכרחי ללמוד. היא מתאימה לכולם. זה כתוב בצורה שהילד בכיתה א' מבין. תגיד, יש בפרשת מצורה כל מיני נגעים עם כל מיני קטלוגים וזה. הוא לא מבין. אמרתי, אל תדאג, גם אני הולך לאיבוד. עשיתי לי טבלה, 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 התבלבלתי. אמרתי למלמד כיתה א', יש לכם טבלה? כן, תביא לי, הביא לי. איזה תענוג. אז לימדתי עם הטבלה של כיתה א'. לפעמים צריך טבלה כדי להבין, הנה. זה בשביל כולם. בכל גיל. בכל מעמד. וכל אחד מבין. אפשר לכתוב ספרים שאף אחד לא מבין כלום. כמו אריזל. נכון, נכון. זה בשביל יחידי יחידים. אז מה יהיה עם אנשים שהם לא יחידי יחידים יפסידו את אריזל? לא. אלה שעומדים אריזל, אומר הרב קוק באורות הקודש, או הזוהר, זה חודר באישיות שלהם, במוח שלהם, במחשבה שלהם, בצורת ההתבטאות שלהם. ואף על פי שמדברים פשוט, זה בפנים. בדרך זה, כולם רוצים. רק רצינו לסיים פרק ב' ולא סיימנו. טוב, פעם הבאה, בקצב שאנחנו לומדים, ייקח 200 שנה, אבל יש לנו זמן. טוב, עד כאן.